כישופים לא עובדים בבוקר. כישופים, מישהו רוצה לעשות כישופים, בבוקר זה לא עובד. ממתי כישופים עובדים? משש שעות ומחצה עד חצות הלילה. זה לא עובד בבוקר. נפלא ביותר. אם, מה? תשאל את המחשפים. אני לא יודע. לא עובד בבוקר. לא, יכול להיות שבבוקר הם עייפים מהלילה, הם יושנים, אין לו צג. עובד מצהריים והלאה. יפה מאוד. יש מחשפים גדולים ויש מחשפים קטנים. מחשפים גדולים עובדים משש שעות ומחצה עד תשע שעות ומחצה. מחשפים קטנים עובדים מתשע שעות ומחצה עד חצות לילה. זוהר פרשת שמות. נפלא ביותר. רבותיי, פירוש הדבר שממתי עובדים כישופים? ממה שנקרא היום אחד ורבע. זה הלשון? אחד ורבע, או בחורף 12, 6 שעות, יפה מאוד. רבותיי, בא זוהר הקדוש ואומר דבר נפלא. ואי כי בושש משה לרדת מן ההר. אנחנו בעזרת השם יום ראשון 17 בתמוז, יום עציית העגל, יום שנשתברו הלוחות. ואי כי בושש משה לרדת מן ההר. אומרים חזל, מה זה בושש? מה אומרים חזל? בשש. למה בשש? הגיע אהרון אמר לאסוף את התכשיטים, חג להשם מחר, עושים חגיגה, מביאים כל התכשיטים, עושים מדורה. מה קרה? אומרים חזל במדרש, הגיע שתי מחשפים. אחד קוראים לו ינוס, לשני קוראים ימברוס. שני מחשפים גדולים שבאו עם עם ישראל בערב רב, על פי השיטה, יש עוד שיטה שמיכל לקח את הפתק על אשור וזרק. אז אנחנו נלך לשיטה הזאת, שזה ינוס וימברוס, שתי המחשפים, והם עשו את העגל. ממתי הם עשו את העגל? והיא כיבושש, צריך לעבור מה? שש שעות מן היום, שש ומחצה שעות מן היום, אז עשו את העגל. עד מתי? עד תשע שעות ומחצה. אומר הזוהר, זה מה שנקרא מחשפים גדולים. הם עובדים מחצות והלאה, משש שעות ומחצה ותשע ומחצה. המחשפים הקטנים, מתשע שעות ומחצה עד חצות לילה. כך אומר הזוהר. אם אלה הדברים, רבותיי, בואו ניקח עוד דוגמה. הפטרת פרשת כי תישא, אם אתם זוכרים, אליהו בהר הכרמל. מה אומר להם אליהו? אני אקח פר אחד, אתם תקחו פר אחד, אתם יותר, בבקשה תקריבו אתם לבעל, 850 נביאי בעל ואשרה, בבקשה תקחו את הפר ותקריבו. יפה מאוד. מה מגיע? הגיע זמן המנחה, אומר להם אליהו, נו מה קורה איתכם? למה אתם לא מקריבים? מה האלוהים שלכם ישן? אולי צהריים, תקראו לו, תאירו אותו, הוא לא נרדם, שלב שטונדה, תצעקו בקול גדול, אולי אלוהים שלכם נרדם. למה הוא צוחק עליהם רק מהצהריים? שיתחיל מהבוקר לצחוק עליהם. למה? כי בבוקר כישופים לא עובדים. הוא יתחיל לצחוק עליהם, למה אלוהים שלכם יושן, זה רק מהצהריים. פירוש הדבר, כישופים עובדים רק מהצהריים והלאה. טוב, נפלא ביותר, לימדתי אתכם קורס קצר בענייני כישופים. למה הבאתי את כל זה? כי כישופים אמרנו עובדים ממתי? מחצות היום. הגענו לרבי יונתן אייבשיץ. אומר רבי יונתן אייבשיץ דבר נפלא. בלק ראה שמשה רבינו מעמיד את השמש. אם משה רבינו מעמיד את השמש, פירוש הדבר שהוא יכול להמשיך את הבוקר כל היום. הוא לא ייתן לשמש לזרוח. מה, היא תזרח בשעה 5:35 השמש זורחת, הוא ישאיר אותה במזרח. הוא אומר, הלו, תעמדי עכשיו. בבקשה לעמוד. אם היא עומדת כל היום במזרח, אני לא יכול לעשות כישופים. למה אני לא יכול לעשות כישופים? כי אני מחשב, ממתי עובדים כישופים? אם ככה אומר, וירא בלק בן ציפור, מה הוא ראה? אומר בעל הטורים, הוא ראה שמה? שמשה רבינו עצר את השמש, הוא אומר, אם עצר את השמש, אני גמרתי את העבודה. אין יותר עבודה. מה הוא יעשה? הוא יודע שאני מחשב, מה הוא יעשה? יעצור את השמש. אם הוא יעצור את השמש, זה יישאר בנצח חמה. יישאר בשש בבוקר. אם יישאר בשש בבוקר, אני לא עובד כישופים. אם לא עובד כישופים, גמרתי את העבודה. אז מה צריך לעשות? צריכים לקרוא לבלעם. למה צריכים לקרוא לבלעם? כי בלעם עבד רק בבוקר. למה עבד רק בבוקר? אומרים חז"ל, ויודע דעת עליון. אומרים חז"ל, מה זה ויודע דעת עליון? אומרת הגמרא, מה הוא ידע? ידע לכוון את הרגע שהקדוש ברוך הוא כועס, גמרא במסכת ברכות דף זין, וקהל זועם בכל יום, וכמה זעמו? רגע, שואלת הגמרא, מתי הוא זועם? מתי הוא זועם? מתי זה? בשלוש שעות של הבוקר, אומרת הגמרא, מתי שמלכי מזרח ומערב משתחווים לשמש, אז הוא כועס, וזה בלעם ידע, יודע דעת עליון. אמר בלק, אני לא יכול לעבוד, למה? כי אם הוא יעצור לי את השמש, אז מה יקרה?
אז זה בוקר. אם זה בוקר, כישופים לא עובדים. אבל אם כישופים לא עובדים, מה כן עובד? בלעם עובד בבוקר. למה? כי הוא יודע דעת עליון. אם הוא יודע דעת עליון, אז מתי זה עובד? זה עובד רק בבוקר. אז הוא יכול לבוא. פירוש הדבר, וירא בלק בן ציפור. מה הוא ראה? הוא ראה את אשר עשה ישראל האמורי, אומר בעל הטורים, הוא עצר את השמש. אם הוא עצר את השמש, אומר בלק, אני כבר לא יכול לעשות כלום, כי כישופים שלי עובדים רק מהצהריים והלאה. ממילא הוא אומר, אני חייב להזיק את בלעם. עד כאן דברי רבי יונתן אייבשיץ בקצרה.